התגלה שעמותה 48 שסיפקתם את הכסף למר עבאס עבר לחמאס. אתה אמיתי? אני אמיתי. איך אתם יכולים להגן בכלל על הדבר הזה? עמותה 48 העבירה כסף לחמאס. אתם מבוזזים מתחילת המלחמה מיליארדי שקלים. אתה מדבר איתי על עמותת 48? עמותה 48 העבירה כסף לחמאס. תצביע נגד להעביר תקציב למשרד הביטחון, אתה צודק. אבל תניחו קודם, תניחו קודם. אני לא אחראי. הפרתם חוק יסוד ב-17 ימים. אני רוצה לדבר על הנושא. אתם עוד מעיזים להגן על זה. מעיזים להגן על זה. עמותת 48. עמותת 48 העבירה כסף לחמאס. תגיד לך אמיתי, תתבייש לך. אתה צריך להתבייש במה שעשית. תתבייש לך. אתה צריך להתבייש. אני עשיתי, הבאתם עלינו. זה בממשלה הקודמת שלכם. הגדול בתולדות המדינה. אתם עשיתם את האסון הגדול. אתה צריך לשתוק. אתם אחראים. אתם אחראים. אתם אחראים. אתם העברתם כסף לחמאס. העברנו כסף לחמאס. כן, דרך עבאס. אסיר את החסינות. טוב, זה מה שעשית. אני מציע לך להסיר את החסינות שלך. תסיר את החסינות שלך וניפגש בבית משפט. בבקשה. אסיר את החסינות שלך. בבקשה. חוצפן. אתה חוצפן? חוצפן. ואתה לא מבין מה עשית. הבאתם עלינו את האסון הגדול בתולדות המדינה. כן, באמת. ואתה אומר לי שאני אחראי? אתה אחראי. חוצפן.